ערב טוב לכולם. בספר עם שפתיים ועם רשת הרמת רמי דיין מוגדר בוקה ומבולקה כחוסר סדר מושלם, בלבול גדול ואף מבוכה. בוקה משמע חורבן, מבוקה משמע השחתה, במקור בספר נחום, פרק ב' פסוק י"א, בוקה ומבוקה ומבולקה, ולב נמס ופיק ברכיים וחלחלה בכל מותניים. כאשר בחרנו לקרוא לכנס בשם בוקה ומבולקה בדיני המשפחה, התכוונו לתאר את המצב המאתגר בו אנו נמצאים בימים אלו במדינת ישראל. מצב שבו חדשות לבקרים אנו מתבשרים על חידושים בפסיקה ובחקיקה, על רעיונות לחידושים או על התנגדויות למצב הקיים. אני רוצה להזמין לפתיחת הכנס את פרופסור מירי פרס, רקטור אוניברסיטת בר אילן. תודה. ערב טוב. אתם יודעים שיש מעט אנשים חשובים באולם, אז אפשר להתייחס לכל אחד מהם, אבל היות ויש כאן כל כך הרבה אנשים יקרים וחשובים, אז תרשו לי לא להתייחס בפרטנות, אלא לקבל את פני כולכם באמת בשמחה שהגעתם אלינו לאוניברסיטה. אני מאוד גאה לפתוח כאן את הכנס, אני מבינה, 13, נכון? של מרכז רקמן. שבאמת התרומה שלו, אין התרומה האקדמית והמחקרית וההגותית, אין התרומה המעשית לחברה, היא עצומה, ואני מאוד גאה שהמכון הזה נמצא באוניברסיטת בר אילן. קומיקאי ידוע, שנקרא גראוצ'ו מרקס, אולי שמעתם עליו? הוא היה אחד משלושת האחים מרקס, קומיקאים יהודים אמריקאים מהמאה הקודמת. יש לה הרבה דברות כנף שיונות, אבל אחת המובה לי במיוחד אומרת שהנישואים זה מוסד נהדר, אבל מי רוצה לחיות כל החיים במוסד? ואם אני בפרפרזה, אז אני יכולה להגיד שהמשפחה זה מוסד נהדר, אבל מי רוצה לחיות כל החיים במוסד? ואני אומרת את מזכירה את האמרה הזאת, כי ההומור שבה נוצר בגלל המתח שבין היות משפחה, נישואים ומשפחה מוסד, במוסד חברתי, עם כללים של כניסה ויציאה והתנהגות וכו', אבל משפחה, נישואים, הם הבית של בן אדם עלי אדמות. מוסד ובית זה תרתי דסתרי. אפשר לתאר את הרצף שבקצה אחד נמצאים חוקים ברורים של הסביבה שאדם צריך להסתגל אליהם באופן קיצוני. תחשבו על מה זה מוסד בצורה הכי קיצונית שלו, כן, בצוהר, בצפר. ובצד השני יש בית, הביטוי להרגיש בבית, שזה מקום שבו הסביבה מתאימה את עצמה באופן מרבי לאדם, שהוא מרגיש הכי נוח כי הסביבה היא מתאימה לו. הבעיה היא שמשפחה היא גם מוסד וגם בית, וכל עיסוק בנושא של משפחה הופך להיות מאוד מורכב. אני מדברת, אני לא משפטנית, ואין לי באמת שום הבנה של הצד המשפטי, אבל בסופו של דבר אני מניחה שחוקים וכללים מגדירים את התוכן. בסופו של דבר הגבולות מגדירים את התוכן. קל יותר להגדיר גבולות של מוסד ותוכן של מוסד. קשה מאוד ליצור חוקים וכללים שיגדירו את התוכן של בית. בית זה דבר הרבה יותר מורכב, הרבה יותר חמקמק, ויש לו מצד אחד חשיבות עצומה, ומצד אחר האפשרות להגדיר אותו היא פחותה. במידה רבה. אני מניחה שזו אחת הסיבות שהתחום של דיני משפחה הוא תחום מאוד מורכב, כאשר הכללים אף פעם לא יכולים לתפוס את הצד של הבית. הם יכולים לתפוס את הצד של מוסד במידה זו או אחרת, וגם זה משתנה כל הזמן, כי המוסד של משפחה משתנה כל הזמן, אבל בוודאי שקשה למצות או להבין או לתפוס או לתחום את אלמנט הבית. אני פסיכולוגית, אז אוקיי, בטח אפשר להבין. אז אני בכל זאת מברכת אתכם ומודה לכם ומודה לפרופסור רות הלפרין קדרי שעומדת בהצלחה רבה, בנחישות רבה והשקעה עצומה בראש המרכז, זה פרופסור שחר ליפשיץ שכדקן הפקולטה באמת תומך ודוחף על שלקחו על עצמם את האתגר הזה ושמקדמים את הדברים האלה שכמו שאמרתי מצד אחד מאוד מורכבים, מצד שני זה אחד הדברים הכי מרכזיים, הכי חשובים, הכי קריטיים בחיינו. מאחלת לכם כנס מועיל, המשך פעילות מוצלח, מתנצלת מראש שאני צריכה לפתוח עוד 5 דקות כנס נוסף. אז אלה חייו של רקטור, הוא רק פותח ואף פעם לא מצליח לשמוע הרצאות וליהנות.
אבל פעם זה מן הסתם יעבור, הכל זמני. אז תודה רבה לכם, ושיהיה לכם ערב באמת מוצלח. תודה רבה. לדברי הברכה, את פרופסור שחר ליפשיץ, דיקן הפקולטה למשפטים, תודה לרקטור. אנשי אקדמיה במוסדות אקדמיים מואשמים הרבה מאוד פעמים על זה שהם חיים במגדל שן, שהם עוסקים בתיאוריות, שהם מנותקים מעולם המעשה. ואני חייב להודות שבהרבה מאוד מקרים זה גם נכון, ויש משהו שאולי אפילו נכון, שאנשי אקדמיה צריכים באיזשהו מקום ככה להתרחק לפעמים, לפרספקטיבה, להרחיב מבט, לחשוב לא רק על הסביבה הקרובה שלהם, אלא על איזושהי חשיבה אוניברסלית של בעיות כלליות. אבל אנחנו בפקולטה למשפטים בבר אילן מאמינים שלצד התפקיד האקדמי תיאורטי אוניברסלי של האקדמיה, האקדמיה בכלל, בפקולטה למשפטים בפרט, יש לה תפקיד חברתי, היא צריכה להיות מעוגנת בחברה ובציבור שבו היא פועלת, והיא חייבת לסייע לפתור את הבעיות הקונקרטיות. ואם יש מוסד בפקולטה שלנו שממחיש את הדואליות הזאת של תפקיד האקדמיה, גם כמשהו שמייצר חשיבה תיאורטית ברמה הגבוהה ביותר, אבל באותה עת גם מחויב באופן עמוק לרדת ממגדל השן לחברה הישראלית, זה מרכז רקמן בראשות פרופסור רודן פרין קדרי, ובניהול המדהים של דוקטור דלית שלום, שבעצם מוכיח שהאקדמיה יכולה לקחת על עצמה שתי המשימות האלה בלי לוותר על אף אחת מהן. והכנס הזה שהפך להיות ככה מוסד, זה פשוט לא להאמין שזה כבר השנה ה-13, ובעצם הוא הפך להיות מוסד של כינוס שבאים אליו אנשי אקדמיה ועורכי דין ומחוקקים ושופטים ואנשים מדיסציפלינות אחרות, כי הוא בעצם המקום שבו באמת הדברים קורים, שבו באמת מתחילים להחליף את הרעיונות ואת המחשבות לגבי, לא רק לגבי מעגלים בשמיים, אלא לגבי מה שקורה אתמול והיום ומחר בארץ. וככה אני מחבח באופן עמוק את מרכז רקמן שלקחו לעצמם את המשימה הזאת, ומאחל לנו ערב מוצלח והמשך עשייה מבורכת. תודה רבה גלית, ערב טוב. כמדי שנה זה תמיד מאוד מאוד מרגש אותי לפתוח למעשה כבר בפעם ה-13 את הכנס השנתי שלנו. זה באמת עניין של מסורת, זה איזשהו טקס שנתי שחוזר על עצמו מדי שנה, וזה מחמם לב לראות פה הרבה הרבה פנים מוכרות שמלוות אותנו. אני לא היחידה שנמצאת פה כבר 13 שנים, יש פה באולם עוד אי אלו שנמצאים כאן מאז היווסדנו. אני לא אעריך בדברים, את הדברים המהותיים יותר שיש לי להגיד, אני אגיד כבר בהמשך בתוכנית עצמה. אני רק רוצה לציין שוב שזה גם מרגש לראות כל כך הרבה נשות ואנשי מקצוע שמגיעים, זה מראה שאנחנו מצליחים באמת כמו כל שנה לקלוע למה שעומד מצד אחד בראש העניין המקצועי והתיאורטי של כל אלה שעוסקות ועוסקים בתחום, וגם עם ההשלכות המעשיות, מה שנמצא באמת לך בחוד החנית של התחום הכל כך מורכב, סבוך, רגיש, לפעמים כואב, מאתגר שכולנו עוסקות ועוסקים בו. אז אני רק אומר את התודות בראש ובראשונה לאכסניה, פרופסור פאוסט שהייתה צריכה כבר לעזוב ולפתוח כנס אחר כמו שאמרה, פרופסור שחר ליפשיץ, דיקן הפקולטה, על כל התמיכה המתמדת לאורך כל הדרך. כמובן לצוות מרכז רקמן, הצוות המשפטי שלנו, שעוסקים לילות כימים בתיקים מאוד מורכבים ומשמעותיים, עורך הדין קרן הורוביץ, עורך הדין שי זילברברג, עורך הדין עדי רז, עורך הדין אסנת קרפלוס ועורך הדין אסנת פרינץ, לרכזות המרכז ולמי שעמלו על הכנת הכנס, לרימון מנגל, רכזת הכנסים, ולמינה גורן, המנהלת הלוגיסטית של המרכז, וכמובן לדוקטור גלית שאול, מנכ"לית המרכז, שגם מנחה את הכנס הערב. ואני רוצה להוסיף תודה מיוחדת לחברה ותומכת מאוד מאוד חשובה של המרכז. I would like to acknowledge the presence of you, Mary Lilling, from Geneva.
who has been supporting us for many years now, and this support is very meaningful for us, and even more meaningful is the fact that you took the time and you came here to give us your respect, and we respect you highly back, and we really, really are grateful for all your support and for the fact that you are here tonight. Thank you, Manny.